היי, שמי רונן סגל. לפני כחצי שנה סיימתי לומדת תוכנה באוניברסיטה, בהצלחה רבה. התחלתי לשלוח קורות חיים ולהגיע לרעיונות עבודה, אבל לא התקבלתי. מרעיון לרעיון איבדתי את הביטחון העצמי שלי עד כדי כך, שאפילו שקלתי להתקבל למשרד QA. הגעתי במקרה לאתר האינטרנט של אסף ובן, עברתי את הקורס הקצר שלהם, ורק אז גיליתי מה המרחק בין מה שלמדתי באוניברסיטה לבין מה שנשאלתי ברעיונות העבודה. גיליתי עד כמה לא הייתי מוכן ולמה בעצם לא קיבלו אותי לעבודה. אני ממש ממליץ על בן ואסף מאתר התקבלתי. בעיניי החומר בקורס הוא חובה לכל מי שרוצה להצליח בתוכנה או לבנות קריירה. אני אישית בתוך שבועיים התקבלתי והתחלתי לעבוד בתוכנה. היום אני עובד בחברת סטארט-אפ ומאוד מרוצה. מי שמעוניין לדבר איתי אישית בטלפון יכול לעשות את זה בדף מה אומרים עלינו באתר התקבלתי. הטלפון שלי מופיע שם יחד עם כל יתר המתכנתים שעברו את הקורס ומוכנים לשתף אתכם בהמלצה שלהם. בהצלחה. בחן את עצמך מבחינה אישיותית ומבחינה מקצועית. רגע לפני הבוחן העצמי ברשותך נציין בכדי להתקבל למשרה, אתה חייב לעבור את הרעיון מבחינה אישיותית. המראיין חייב להשתכנע שאתה האדם הנכון לתפקיד, לצוות ולארגון. בכדי להתקבל למשרה, אתה חייב לעבור את הרעיון מבחינה מקצועית. המראיין חייב להשתכנע שתצליח לעמוד באתגרים המקצועיים שהתפקיד יציב בפניך. לא היית מעדיף להגיע לרעיון העבודה הבא במצב שבו הרמה המקצועית שלך לא נופלת מרמתו של המראיין? להרגיש שעברת ממש בהצלחה מרובה? שרוצים אותך לתפקיד? הרבה יותר מכל המתמודדים האחרים? אנו בטוחים שבהינתן ההסבר הנכון, לא קיים דבר אותו לא תוכל ללמוד ולהבין. אם התכנים יישמעו לך כמו סינית, אל ייאוש, ישר כוח, שנס מותניים, אתה חייב לסגור את הפער בהקדם האפשרי, עוד לפני הרעיון הבא שלך, ואם תעשה כך, אתה תצליח. בחן את עצמך מבחינה אישיותית. האם אתה מכיר את תכונות האופי ששוק ההייטק מחפש בך במהלך רעיון עבודה? האם אתה יודע כיצד לזקוף לזכותך תכונה מסוימת מהתכונות הללו? האם אתה יודע כיצד לשכנע את המראיין שאתה אכן בורכת בתכונה זו או אחרת? האם אתה יודע כיצד לגרום למראיין לדעת שאתה האדם הנכון, ושהאימור שלו בך הוא בטוח? האם אתה יודע כיצד לענות על שאלות מכשילות? האם אתה יודע מהן השאלות שבסבירות גבוהה תישאל? האם הכנת תשובות מראש? האם אתה מכיר את תהליך הגיוס מהצד של המראיין ושל הארגון? האם אתה יודע כיצד להתבלט ולהתבדל משאר המועמדים לתפקיד? בחן את עצמך מבחינה מקצועית. להלן חלק מנושאים שכל מתכנת מקצוען חייב לדעת, וכך גם אתה. האם אתה מבין היטב מהו פרוסס, איך הוא בנוי, מהו טרד, איך הוא בנוי, מה ההבדלים ביניהם, למה צריך את שניהם, מתי נשתמש בטרד ומתי ניצור עוד פרוסס, מהם אובייקטי סינכרון ולמה צריך אותם, מהו מצב של דדלוק, מהו רייס קונדישן. האם אתה מבין איך בנוי הזיכרון, מה ההבדל בין הסטאק לאיפ, מה היתרונות והחסרונות של כל אחד מהם, למה צריך את שניהם גם יחד, למה רקורסיה מסוכנת, מהי פרגמנטציה באיפ, מהם אנדלס ולמה צריך אותם. האם אתה מבין מה ווינדו, איך הוא בנוי לוגית, איך בנוי פיזית, איך יוצרים אותו, מדוע הוא חלופה לאובייקט סינכרון. האם אתה מבין את ההבדלים בין runtime ל-compile time, מהי השאיפה ל-strong types, האם אתה מבין מהו compiler, linker, interpreter, JIT, virtual machine, מהם ההבדלים ומהו תפקידו של כל אחד מהם, מהו תהליך יצירת תוכנה ברת הרצה. איך הגענו מ-procedural programming ל-object oriented, למה בעצם? האם אתה מבין לעומק ולרוחב מהו object oriented? האם אתה מבין מדוע object oriented הוא switch בזמן ריצה? מדוע זה מוביל לעיקרון ה-open closed? איך זה עובד בלמטה מתחת לפני השטח? מה ההבדלים המהותיים ביותר בין reuse דרך composition או דרך inheritance? למה inheritance מסוכן כל כך? ובכלל, מהו הכלל המדויק שבו נשקול האם להשתמש ב-inheritance? למה נשאף לדיקפלינג? באיזה סדר נקראים הקונסטרקטור והדיסטרקטורס? מדוע כל כך בעייתי לזרוק exception בקונסטרקטור? ובכלל, מתי נכון לזרוק exception? האם אתה שולט בשפה הגרפית UML? אילו דיאגרמות אתה מכיר הנדרשות לתיאור הדיזיין של הקוד שלך? האם אתה שולט בשפה המקצועית המשותפת לכל המתכנתים Design Patterns? נניח שאתה יודע בערך מהו סינגלטון, אבל עליך להכיר ולהבין את כל האחרים. לפחות הקלאסים, מהו פרוקסי, אדפטר, דקורייטור, פסאד וכל השאר. ומה זה דאבל צ'ק?
האם אתה מבין עד כמה חשובים ה-Events לבניית תוכנה מודולרית? מהו Design by Contract, ואיך הוא יכול להפוך אותך למתכנת שכותב קוד כמעט מושלם, כמעט בגלס? איך הוא קשור ל-Test Driven Development ולתכנות בעידן המודרני? איך הגענו מ-Waterfall ל-Agile? ומה העיקרון שמאחוריהם? מה ההבדל בין Rewrite ובין Refactoring? האם אתה מבין את הארכיטקטורות של מערכות מבוזרות, מרובות שכבות, ולמה הן כל כך נפוצות? אילו Design Patterns אנו נמצא כמעט בכולן? מכיר פתרונות ORM? איפה נכנס AOP לתמונה, אם בכלל? מהו SOA? מהם אובייקטי המודל או Business Entities? האם אתה מכיר את המסמכים הסטנדרטיים לתכנון ותיעוד תוכנה של IEEE, SDD, SRS? מהם מאפייני האיכות שעל פיהם תימדד איכות הקוד הבא שאתה תכתוב? ואם לא תכיר אותם, איך תוכל לתכנן את הקוד שלך להשגת איכות גבוהה? וזאת עוד לפני שדיברנו על טכנולוגיות J2EE או .NET או אחרת. יש לנו את הביטחון להצהיר בפניך שאיתנו אתה על דרך המלך. אין להצלחה של הגשמה המקצועית ואין ליציבות כלכלית. אנו משקיעים המון בכל אחד ואחת, ולכן מספר המקומות אצלנו מוגבל. תפוס מקומך עכשיו, בהצלחה.